מה פתאום להחזיר את גדי ודפנה? אנחנו דיברנו על להחזיר את גדי ומיכל. מה פתאום גדי ומיכל? אני רוצה את גדי ודפנה בחזרה. למה חשבתם שאני רוצה להחזיר את גדי ומיכל? כי אולי תרצי שלבן שלך יהיה טוב? מה אכפת לי מטוב? אני רוצה את גדי ודפנה בחזרה. זה שנים שאני אומרת. הם חזרו, מאיר, הם חזרו. מי חזר? טוב, תשתוק, טוב. אז אני מבינה שאתם הולכים להרוס לנו את התוכנית. נכון. מה את מתכוונת לעשות בנידון? אני לא אתן לזה לקרות. את מאיימת עליי? כן, אני מאיימת עליך. לא מפחד ממך. גם אני לא מפחדת ממך. כן? כן. למה, מה תעשי לי? מה אני אעשה לך? אתה לא רוצה לדעת. למה מי את? למה מי אתה? שאני אוכל 20 כמוך לארוחת בוקר. כן? אולי כדאי שנפריד ביניהם? מה פתאום להפריד? תני להם. טוב, יאללה, לך. סתמי, לפני שאני משנה לך את הפרצוף, אמא שלך לא תכיר אותך. אמא שלה נפטרה לפני 20 שנה. הייתה בת 86. תשתוק לפני שאני עושה לך כוסה בפנים. כן? כן. כן? יש לי רעיון. מה הרעיון? תשמע, מאיר, יש לך פה חתיכת בהמה. צחוק. מה הרעיון? אני מצטרף לתוכנית להחזיר את גדי ודפנה. למה? כשבאתי דפקה לי את הראש בקצה של השולחן, באה לי הערה. חשבתי, מה זה משנה לי אם זה מיכל או דפנה? העיקר שתהיה לו מישהי. כשהוא לבד, הוא כותב חרא. אז אתה מפקיר אותי. כן. עכשיו אני הולכת לספר הכל לגדי ודפנה. אני אהרוס לכם את כל התוכנית. אבל זה יעשה לך טוב. למה? כי אז דפנה תחזור לגור עם גדי, היא תפנה את הדירה, ואת תוכלי לקבל את החדר שלה. נכון. לא חשבתי על זה. אז את בקבוצה שלנו? כן, הצטרפתי. טוב, יופי, מה עושים? אין לי שום רעיון. גם לי לא. גם לי לא. אולי זה חסר סיכוי. אולי אין דרך לגרום לגדי ולדפנה להתעניין אחד בשני עוד פעם.